זה קצת מורכב וקשה, אבל אני מרגישה שהכלים שאני מקבלת אותם פה, הם לא רק שימושיים בפן המקצועי שלי, אלא גם בפן האישי. למשל, איך באמת להיות עם חוסן עצמי גבוה, איך להיות רגישה בסביבה שלי, איך להכיל ואיך לקבל, שזה לא רק בעבודה, זה גם עוזר לי בסביבה שלי האישית, בחברים, במשפחה, בכל מקום בעצם שאני נמצאת בו.